עמוד נוח, עמוד חופשי. קרבים, מחזור מרץ 2012. סטאר יעבור לדום. סטאר אדום. המסדר יעבור לנוח. עמוד נוח. להנפת דגל הלאום. הקהל מתבקש לעמוד. המסדר יעבור לדום. מסדר אדום. המסדר יעבור לנוח, עמוד נוח. נא לשבת. לעליית מפקד בית הספר להנדסה צבאית, אלוף משנה אמיר אביבי, ומפקד הבח, סגן אלוף זקי יפת, ומפקד מגמת הכשרת יסוד, רב סרן אורי גרינבלד. המסדר יעבור לדום. מסדר אדום! המסדר יעבור לנוח, עמוד נוח. חלוקת חומטות למצטיינים. המסדר יעבור לדום. מסדר אדום. מצטיינים פלוגה א' גדוד 601. חייל מצטיין פלוגתי הראל הולי. חייל מופת פלוגתי חנניה דמאסו. מצטיין מחלקה אחת פריאל התשואל. מצטיין מחלקה 2 ערן עבוד. חייל מצטיין מחלקה 3 דניאל גוטפריד. מצטיין מחלקה 4 שמעון חיון. מצטיינים פלוגה ב' גדוד 603 חייל מצטיין פלוגתי אבי חודדה. חייל מופת פלוגתי איתן פיליפס. חייל מצטיין מחלקה אחת גיא דודי. חייל מצטיין מחלקה 2 אילי אהרוני. חייל מצטיין מחלקה 3 יואב דנה. חייל מצטיין מחלקה 4 מתן דרי. מצטיינים פלוגה ג' גדוד 605 חייל מצטיין פלוגתי יונתן אילוז. חייל מופת פלוגתי בר רהב. חייל מצטיין מחלקה 1 נתנאל דורני. חייל מצטיין מחלקה 2 יוחאי גליק. חייל מצטיין מחלקה 3 אריה יעקובוביץ'. חייל מצטיין מחלקה 4 מאור משה.
מצטיינים פלוגה ד' גדוד 76 חייל מצטיין פלוגתי איציק ריבקין חייל מופת פלוגתי מקסים גורמוב מצטיין מחלקה אחת אלכסנדר קוליוזוני חייל מצטיין מחלקה 2 נדב הורוויץ חייל מצטיין מחלקה 3 מלכמו תקלה ממם שהוא מפקד מחלקה מצטיינת של מגמת הכשרת יסוד סגן ניר פולק מפקד מחלקה 2 בפלוגה ב' גדוד 603 מצטיינים הצדה הועד מפקד מגמת הכשרת יסוד רב סרן אורי גרינוולד מפקדי הפלוגות יוחאי, אבנר, עידו וגיל משפחות יקרות, מפקדים ולוחמים צעירים מכובדיי כולם לפני כ3 חודשים עמדנו כאן למרגלות אנדרטת הגבורה והשבנו את הלוחמים הצעירים בשבועה אותה נושא כל חייל בצהל היום, מספר חודשים לאחר מכן אנחנו חוזרים אל האנדרטה, הפעם בכדי לציין את סיום פרק הכשרת היסוד של הלוחמים בחיל ההנדסה הקרבית. בארבעת החודשים האחרונים עברו הלוחמים סדרה ארוכה של אתגרים,
חלקם פיזיים וחלקם מנטליים, אשר מטרתם להכשיר אותם לייעודם ולהביאם בקצה לוחמים כשירים לביצוע משימותיהם בחירום כמו גם בשגרה. נוכחותם של הלוחמים היום על מגרש המסדרים מוכיחה כי עמדו בכך בגבורה. על כך גאוותכם וגאוותנו. במעמד זה נזכיר את רבת שוקי חפץ, זיכרונו לברכה, אשר נפל בעת מילוי תפקידו, תוך שהוא רודף אחרי חלומו להיות לוחם המשרת את עמו ומולדתו בהקרבה ובאמונה. משפחת חפץ היקרה שנמצאת פה איתנו, זיכרונו של שוקי מלווה אותנו תמיד. אנחנו מחבקים ומאמצים אתכם מליבנו ומתחייבים לזכור ולהמשיך בדרכו, דרך של לוחמים שצועדים קדימה לפני המחנה עם חיוך על הפנים ואמונה בלב. לוחמים יקרים, הוכחתם בארבעת החודשים האחרונים נחישות, מסירות ומקצוענות. זכרו כי אמנם פרק אחד בהכשרה הסתיים, אבל המסע לא תם. לפניכם עוד דרך ארוכה של אתגרים והכשרה, הן בבח והן במעלה המסלול בגדוד. גם בתקופה הקרובה תידרשו להמשיך ולהוכיח מסירות, מקצוענות וערכים כמו דבקות במשימה, רעות וחתירה לניצחון. הפרק הבא בהכשרה יעסוק בדיוק בכך. בפרק הבא תיבנה המסגרת המחלקתית והפלוגתית ותרכשו את הכשירויות המקצועיות שיהפכו אתכם מלוחמים טובים לפלסים ולמתארים מעולים. האתגר לפרט רק ילך ויגבר, ויחד איתו תיבנה גם הכשירות המסגרתית והפלוגתית. שם תיבנה העוצמה של פלוגה חזקה ואיכותית שיודעת בצירוף כלל הכשירויות של לוחמיה לעמוד ביהודה כפלוגה לוחמת של חיל ההנדסה, הניצבת בחזית הכוחות הלוחמים של צה"ל ומאפשרת את תנועת יתר החילות קדימה. לא רחוק מכאן, במקום שבו התחלנו את המסע אתמול בלילה, בצומת האלה, למרקלות תל עזקה, התחולל הקרב המופלא בו ניצח דוד המלך את גוליית הפלישתי. ממש כאן מעבר לכביש עמדו לפני כ-2,000 שנים שתי מחנות, צבאו של שאול ממזרח וצבא הפלישתי ממערב. תל עזקה מזה ותל סוכו מהצד השני חזו כצד דוד הקטון וחסר ההכשרה הצבאית מכניע במחי הטלת אבן ורוגטקה את גוליית העצום, פאר היצירה הצבאית של העולם הקדום. ניצחונו של דוד מהווה ציון דרך היסטורי שבעקבותיו החלה שושלת דוד ובחירתה של ירושלים כמרכז הרוחני של העם היהודי. אבל ניצחונו של דוד מסמל גם את ניצחונה של הרוח על החומר. נכון, צריך לדעת להטיל את הרוגטקה במדויק. צריך להיות מיומן ובעל הכשירות הנדרשת. אבל ללא האמונה ביכולתנו להצליח, ומבלי האמונה בצדקת הדרך, הרי שלא היה דוד ניגש כלל אל המלאכה. משפחות יקרות, אנחנו יודעים שהדרך אינה קלה. היא לא הייתה כזאת עד עכשיו, והיא לא תהיה קלה יותר בעתיד. זו דרכו של לוחם, זה דרכו של עמנו, זה המחיר להמשך קיומנו בחבל הארץ, לא אנחנו קוראים מולדת. כאן, בפתחה של הדרך לירושלים, אנחנו מחדשים את המחויבות פעם אחר פעם, ומתקפים את השבועה של דורות של לוחמים להמשיך הלאה ולהעביר את לפיד ההגנה על עמנו מדור לדור בשרשרת שלעולם לא תיפסק. עלו והצליחו. חנוכת חומטות ללוחמי הפלוגות. המסדר עבר לדום. מסדר דום? מפקדים, העניקו החומטות. אני מבקש מההורים לא להיכנס לרחבת המסדרים, זהו טקס צבאי. תודה. Yeah.
המסדר יעבור לנוח, עמוד נוח. דבר מפקד בית הספר להנדסה צבאית. המסדר יעבור לדום. מסדר, דום. אלוף משנה, אמיר אביבי. המסדר יעבור לנוח, עמוד נוח. מפקד הבח, סגן אלוף זקי יפת. מפקד מגמת יסוד, רב סרן אורי גרימוולד. ממפאים, מפקדים, משפחת חפץ היקרה, משפחות יקרות, אורחים נכבדים ואחרונים חביבים, אתם, לוחמי חיל ההנדסה הקרבית המסיימים טירונות היום. לוחמי חיל ההנדסה הקרבית, היום אתם ניצבים על מגרש המסדרים בחולדה, במקום הצופה לדרך בורמה, אותה פרצו לוחמי חיל ההנדסה הקרבית במלחמת השחרור. מבצע שהביא להסרת המצור על ירושלים והצלת המערכה כולה. עם הענקת הקומתה הכסופה, אתם הופכים היום רשמית ללוחמים בחיל ההנדסה הקרבית, ובכך אתם מצטרפים לחבורה גאה של פורצי דרך אמיצים ועשויים ללא חת, שנעים תמיד ראשונים בראש הכוחות היבשתיים, משפחת לוחמי חיל ההנדסה הקרבית. על מעמד זה הגעתם אחרי 4 חודשים של אימונים אינטנסיביים, מאתגרים, מעניינים, בעלי קשיים פיזיים ומנטליים. אימונים אלו הכשירו אתכם לשלב הראשון והחשוב בדרך להפוך מאזרחים, תלמידי תיכון, לחיילים בצה"ל ובחיל ההנדסה. כעת, לאחר שתחזרו מחופשתכם, תחלו פרק חדש בהכשרתכם כלוחמים בחיל ההנדסה, פרק ההכשרה המתקדמת. בו תתמקדו בכשירות מקצועית שלכם, תתמחו כל אחד בפקלים השונים ותוכשרו באימון המסגרת, המחלקה והפלוגה. באימון תרכשו מיומנות גבוהה בכל הקשור להתגברות על מכשולים בשטח האויב, לוחמה רגלית וממוכנת והתמודדות עם איומים שונים בשדה הקרב. פרק זה יסיים את הכשרתכם כלוחמים מן השורה בחיל ההנדסה ויכשיר את פלוגתכם לביצוע משימות מבצעיות כפלוגה. בשנים האחרונות השתתפו יחידות החיל במלחמה בלבנון ובמבצע עופרת יצוקה. יחידות חיל ההנדסה הקרבית נעו בראש הכוחות, פרצו את הדרך ולחמו בלחימה במחבלים, במרחבים בנויים וצפופים המאוימים במטענים, מנהרות תת-קרקעיות ומלכודים, שתכליתם הייתה לעצור את כוחות צה"ל ולגבות מהם קורבנות. התוצאה המבצעית המרשימה הושגה הרבה בזכות יכולת מבצעית ומקצועית גבוהה מאוד של לוחמי ההנדסה הקרבית, המאומנים היטב ונחושים לעמוד במשימתם. כעת הגיע תורכם לצאת את הלפיד ולהיות חוד החנית של צה"ל בלחימה. הדור שלכם הוא חלק בלתי נפרד ממורשת עתיקת יומין של לוחמים שהחלה עוד בימי יהושע בן נון, עת יכבשה הארץ, תקופת השופטים, מלחמות מלכי ישראל, המכבים ובר כוכבא, וכמובן חלק מדור התקומה בארצנו וממורשת צה"ל המפוארת שהתעצבה במלחמות ישראל בעת החדשה. בעוד חודשים מספר גם אתם תתלו חלק פעיל בעשייה המבצעית של צה"ל המתבצעת בכל גבולות הארץ, מגבול הלבנון ועד מדבר סיני. זכרו כי איכות האמון שלכם, הלמידה, הרצינות והמקצועיות יהוו מרכיב משמעותי בהצלחתכם בהמשך. להורים ובני המשפחה הנמצאים כאן עמנו, בניכם הניצבים כאן מגיעים ממטען חינוכי וערכי חשוב ומכריע, מטען שהענקתם להם אתם, והוא זה אשר הניע אותם לבחור בשירות משמעותי בצה"ל. בניכם הם מהטובים שיש לעם ישראל ולצה"ל ולחיל ההנדסה, היו גאים בהם. המשיכו לעודד ולתמוך ולהשפיע. אנו המפקדים בחיל מעריכים מאוד את הדרך בה בחרתם לגדל ולחנך את הבנים, ומבטיחים לעשות כל שביכולתנו בכדי להנחותם, לחשלם ולהביאם נכונים ומוכנים לאתגרים שבדרך. לוחמים יקרים, עלו והצליחו. לשירת התקווה, הקהל מתבקש לעמוד. המסדר יעבור לדום! המסדר, דום!
המסדר יעבור לנוח, עמוד נוח, נא לשבת. לשחרור המפקדים, המסדר יעבור לדום, מסדר, דום. המסדר יעבור לנוח, עמוד נוח, תם הטקס, מסדר חופשי, לוחמים, עשר, שמונה, שבע, שש, חמש, אחד, מחיאות כפיים ללוחמים, מרץ 2012, חג שמח.